9:35, אנחנו במה בוער, וביום ראשון אמור להתקיים מצעד דגלים, מצעד לפידים, מצעד חנוכה בלוד, בארגון של כמה ארגונים המזוהים עם הימין, ואתם ביוזמות אברהם מאוד מתנגדים לזה, רות לוין חן, נכון? בוקר טוב לך. בוקר טוב נורית ולכל המאזינים. ראשית, אנחנו לא מתנגדים למצעד עצמו, אנחנו לא מתנגדים לקיום המצעד. כשאנחנו שמענו בעקבות פרסומים בעיתונות של צעדת הדגלים, התחלנו להיות מודאגים מהמחשבה על כך שחודשים ספורים אחרי אירועי מאי, בעצם הצעדה, אם היא תעבור בשכונות ערביות ובשכונות מעורבות בלוד וברמלה, עלולה להציף ולפגוע שוב במרקם העדין של היחסים בין יהודים לערבים בערים האלה. ההתנגדות שלנו היא לא התנגדות עקרונית לצעדה, אלא לכניסה של הצעדה לשכונות האלה, כששם ברור שהמתח עלול מאוד מאוד לעלות, וזה עלול לגרום להסתמה של זה. וככל שאת יודעת, הצעדה אמורה להיכנס לשכונות האלה? אז באמת לאחר הפנייה שלנו, קיבלנו מידע מחבר מועצת העיר לוד, עמיחי לנגפלד, שהמסלול המתוכנן בלוד הוא לא מתוכנן להיכנס לשכונות המעורבות ולשכונות הערביות, שזה מידע שהוא כמובן מאוד משמח מבחינתנו. אני עדיין לא יודעת מה המסלול שמתוכנן בעיר רמלה, ואני מאוד מקווה שבאמת תהיה הימנעות מכניסה לשכונות האלה, ושמירה ככה על הצעדה בגבולות הסביר, בצורה שלא תעורר פרובוקציות ולא תגרום להסלמה. עכשיו, המצב בערים המעורבות הוא עדיין מתוח, כפי שאת עצמך, תיארת, גם ברמלה, גם בלוד, גם אפילו אולי ביפו, באקו. ואת אומרת, אנחנו לא מתנגדים בכלל לצעדה הזאת. את חוששת אולי שבכל זאת צעדות כאלה, גם אם הן מחוץ לשכונות, עלולות לייצר איזושהי התקוממות, איזושהי פרובוקציה, או שמבחינת המצב כרגע זה משהו שהערים האלה יכולות להכיל? תראי, זה מאוד מאוד תלוי באמת מי המשתתפים בצעדות האלה, באיזה יוזמה הצעדות האלה מתקיימות, ומה המניעים של המארגנים שלהם. פה, במקרה הזה, אני יכולה להגיד שכשהבנו שהצעדה הזאת היא נעשית גם ביוזמה של תלמידים מסדרות ותלמידים במכינה הקדם צבאית בהתנחלות אלי, אז אנחנו כן חוששים מזה שאנשים שמגיעים מבחוץ, ואנחנו שוב ראינו דוגמה לזה באירועי מאי, שכשמגיעים אנשים מבחוץ, שלא צריכים אחר כך לשאת בהשלכות של הצעדות או של המעשים או של הפרובוקציות שהם מייצרים בערים המעורבות, זה כן עלול לגרום לדברים להיות נפיצים יותר, להוביל לחיכוכים יותר מאשר, תעד, במצב שבו לא מגיעים אנשים מבחוץ. וזה המקרה של הצעדה הזאת, שוב, כפי שהבנו מחבר מועצת העיר עמיחי לנגפלד, שבאמת מדובר פה ביוזמה של אנשים מבחוץ, מסדרות ומאלי. טוב, תשארי איתנו רגע על הקו, רות לוין חן, כי עמיחי לנגפלד איתנו על הקו, חבר מועצת העיר לוד, שלום. שלום, בוקר טוב. אתם וידאתם בעיריית לוד שבאמת הצעדה הזו לא תעבור בתוך שכונות מעורבות, או שכונות שבהן גרה בעיקר אוכלוסייה ערבית? אני חושב שעצם העלאת הדיון הזה והצגת השאלה שלך זה פרובוקציה הרבה יותר גדולה מהנפת דגל ישראל בכל מקום במדינת ישראל, בכל מקום בלוד. קודם כל אני אבהיר בצורה ברורה, וזו השורה הכי משמעותית, אנחנו לא ניתן לאף גורם, לא מימין ולא גורם משמאל, ולא אף גורם קיצוני גם משמאל, כמו הארגון יוזמות לאברהם, להציס את העיר ולהחזיר את מה שהיה לנו במאי. לא ניתן לאף גורם מחוץ לעיר להתערב לנו ולנהל לנו את העיר ולגרום למאומה כזו או אחרת. הדיון הזה הוא פרובוקציה בניסיון להציס את העיר. זו המטרה של המכתב הזה שיצא. הם יכלו לבדוק את אתה מדבר על מכתב שארגון יוזמות אברהם כתב בעצם לראשי הערים. רגע, אנחנו לא... עמיחי לנגפלד... לא, רגע, אתה מדבר על מכתב שהציבור לא שמע עליו. אנחנו מדברים פה לא רק אתה ואני, אלא יש לנו איזה 2-3 מאזינים. אז רק נסביר שאתה מדבר על מכתב שבעצם מופנה אל ראשי הערים המעורבות, ובו בקשה שלא לעבור בשכונות המעורבות, או בשכונות שבהם יש רוב ערבי, ואתה אומר, המכתב הזה הוא פרובוקציה בפני עצמו. למה? בוודאי, כי הוא נועד ליצור את המאומה הזאת על דבר שאין בו בכלל שום מאומה, על דבר שהוא לא מפריע לאף אחד. אבל יש מתיחות בערים המעורבות, יש מתיחות בלוד.
יש מתיחות, בגלל זה מחר הם יגידו לי גם לא להדליק נרות חנוכה בחלון, כי זה יוצר מתיחות. את המתיחות אנחנו יודעים להסתדר בשיח ובהידברות עם כל מי שצריך, ואיפה שיש מתיחות ויש בן אדם שקשה לו גם עם האחר, אז גם צריך לחוף את החוף. לא כל כך הצליח שיח באירועי מים. לא ראיתי, אני אגיד לך למה זה פרובוקציה, כי לא ראיתי את ארגון יוזמות לאברהם דואג שכל חודש, בעשירי לחודש, היום שבו מת מוסא חסונה, ומגיעים תושבים מיפו עם דגלי פלסטין וצועדים לזכרו, לא ראיתי אותם אומרים, אל תעברו בשכונות מעורבות, אל תניפו דגלים, אל תביאו תושבים מחוץ לעיר. פורעים מיפו וכל מיני כאלה שהשתתפו בפורט במאי, זה בסדר, אבל על ידי שיבה בהסדר במכינה קדם צבאית בעליש עוד שנה, מתגייסים, יהיו הקטנים הכי טובים בצהל וישמרו על כולנו, הם הגורמים המסיפים. אבל היא לא, רגע, אבל היא לא אומרת לך, מיכאי, ארגון יוזמות אברהם לא ביקש לבטל את הצעדה, פשוט ביקש, מאחר שידוע שיש מתיחות, והנה גם אתה טוען, אומר שיש מתיחות בלוד, בואו נימנע מן המתיחות הזו, ולא יעבור מצעד שמארגנות קבוצות שעלולות לעורר אולי סיטואציה של מריבה בין שתי האוכלוסיות, פשוט תעשו את זה מחוץ השכונות שלהם. אין שכונות שלהם ואין שכונות שלנו. יש בשכונות שהן נטו ערביות, בוודאי שאף אחד לא הולך לעשות שם בביצד. יש שכונות בעיר שהן שכונות מעורבות, אחוז הערבים בלוד הוא עומד על כ-30% בדיוק כמו האחוז בכל מדינת ישראל. העיר, מדינת ישראל היא לא מדינה מעורבת, היא מדינה יהודית ודמוקרטית, ואנחנו מכבדים את כולם. גם לוד היא עיר שיש בה אוכלוסייה ערבית, אנחנו מכבדים אותם, זה לא קשור אליהם בכלל. יש תושבים שרוצים לשמח אותם, רוצים לעשות להם טוב במהלך החג, רוצים לעשות להם מוזיקה ברחוב, זה הסיפור פה. אין פה שום עניין לעשות שום פרובוקציה, ואני אומר את זה גם בצורה ברורה. לא ניתן לאף גורם מחוץ לעיר לבוא ולהתגרות בציבור הערבי ולדבור את העיר לפרובוקציות. אנחנו לא במקום הזה. Okay. אנחנו גם מספיק אחראית לוודא שהדברים האלה לא קורים ולא חוזרים, אבל אנחנו לא צריכים את הדלק ואת הפרובוקציות של ארגוני השמאל הקיצוני, כמו אדמות לברן, שמנסים להדליק ולעשות את הדבר. Okay, מיכאי לנגפלד, חכה רגע על הקו, גם תנסה לשפר מיקום, כי אתה נשמע קצת מקוטע. אני חוזרת אלייך, רות לוין חן, את מנהלת מיזם ערים מעורבות ביוזמות אברהם, ואומר מיכאי לנגפלד, אתם, זו פרובוקציה שאתם בכלל מבקשים מאיתנו לא לעבור ממקום למקום, אנחנו יודעים מה לעשות, ואתם עוד מעט תבקשו מאיתנו לא להדליק נרות, הרי זה דגל ישראל בתוך מדינת ישראל, מה הבעיה? טוב, אז באמת הטענה שאנחנו ביוזמות אברהם, אלה שמייצרים את הפרובוקציה, היא טענה מגוחכת, מאחר שהצעדה הזאת פורסמה, כמו שאמרתי, בעיתונות, ונראה שיש כאן ניסיון של המארגנים של הצעדה לייצר פרובוקציה, והטענה שאנחנו, שפנינו במכתב, שבו כל שביקשנו הוא לנהוג באחריות ולהימנע מפרובוקציות, הטענה שאנחנו אלה שמייצרים את הפרובוקציה, היא באמת מגוחכת. חשוב גם לציין, זאת אומרת שבינתיים הפרסומים גם של המכתב שלנו וגם של הצעדה הם פרסומים שנעשו על ידי אותם הארגונים. אנחנו פנינו במייל בצורה שאני חושבת שהייתה מאוד מכבדת ונכונה, שמי שצריך לפרסם את המכתב הזה היו דווקא מארגני הצעדה בעצמם. אוקיי, רות לוין חן, מנהלת מיזם ערים מעורבות ביוזמות אברהם, תודה רבה לך. עמיחי לנגפלד, חבר מועצת העיר לוד, אתה רוצה לסכם? הוא איתנו? כבר לא איתנו. טוב, תודה רבה. כן? שמעתי, היה קטוע? שאלתי אם אתה רוצה לומר משהו לסיום. כן, אני קורא לכל מי שרוצה להצטרף לצעדה לבוא, ולכל מי שחושב לבוא ולהדליק את העיר מלוד, להישאר מחוץ לעיר, זה גורמים לא רצויים. כל מי שבא ומתנהג ומכבד גם את הרצונות שלנו ויודע לאן אנחנו רוצים להוביל את העיר, מוזמן לבוא, לרקוד, לשמח, לעשות שמח בעיר. אוקיי, תודה רבה. הכל עם האחריות שלנו ועם ההובלה שלנו. תודה רבה, להתראות לך מיכאי לנגפלד, חבר מועצת העיר לוד, ואנחנו איתך דורון קדוש כתבי.